שלום, ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה, ליגת ווינר, המשחק המרכזי, המחזור השני, שעבורנו בעצם המחזור הראשון, כי בשבוע שעבר מכבי תל אביב והפועל ירושלים לא שיחקו, אז הערב הזה אנחנו כאן בנתניה עם הקבוצה הביתית מכבי נתניה שמארחת את מכבי חיפה. רק לפני שבועיים הם נפגשו בחצי גמר גביע הטוטו, ומכבי חיפה עם צמד שערים של דיה סבא ניצחה 2-1 ועלתה לגמר, אבל אנחנו גם זוכרים מה קרה במפגשי הגביע של השנה שעברה ושלפני שנתיים, שמכבי נתניה עושה ניצחונות גדולים על מכבי חיפה, ובכלל בשנים האחרונות נפגשים אדירים בין שני המועדונים הללו. ברק בחר חוזר לליגה הישראלית אחרי שנת היעדרות, והוא פוגש את מרקו בלבול, אותו מרקו בלבול שהיה מאמן שהוריש לו את מכבי חיפה לפני תור הזהב של שלוש האליפויות, ובחר רוצה לתקן את הפתיחה הגרועה באירופה דרך הליגה, איפה שהוא מרגיש כל כך טוב. וגם אנחנו מרגישים כאן טוב בעמדת השידור. שלום עומרי, מה שלומך? טוב לראות לך. אהלן, ושתהיה לנו שנה מוצלחת וטובה בכדורגל הישראלי ובעיקר למדינה שלנו. אחרי כל מה שאנחנו עוברים, גם היום תכף נקבל פודקאסים של שמחה ועצב במקביל, ונצטרך להכיל את הכל. הקהל פה מייצר אווירה מדהימה, אווירה שהתגעגענו אליה, צריך להגיד. נקווה שגם הקבוצות יעשו את זה על הדשא. ממש כך. אז מכבי חיפה פתחה את העונה עם 4-0 גדול מול טבריה. מכבי נתניה הייתה שותפה לחגיגת שערים מול ריינה, אבל היא הפסידה 4-3 אחרי שהיא כבר פיגרה בהפסקה 4-1, והיום היא יודעת שהיא חייבת להיראות הרבה יותר טוב אם היא רוצה להשאיר כאן נקודה או יותר באצטדיון שלה, שהוא לא היה כל כך ביתי בשנה שעברה. 8 הפסדים מתוך 9 משחקי הבית האחרונים של המכבי נתניה, רקורד רע מאוד. דיה סבא ששיחק בנתניה וידע אולי את העונה הגדולה בקריירה שלו עם 24 כיבושים, כבר שמענו, הוזהרנו, יקבל היום קבלת פנים לא נעימה מאוהדי נתניה. אוהדי מכבי חיפה כבר התחילו להתרגל לרעיון שדיה יהיה שלהם העונה. יהיה לו ערב לא פשוט פה. כן, אבל הוא כבר הוכיח שהוא יודע להתמודד עם רעשי רקע, וזה מה שהוא ינסה לעשות גם בערב הזה. אמרת כסים של שמחה ועצב, אנחנו בפרק השמח, עושים כאן כבוד לאיתן אזולאי ששיחק במכבי נתניה ועבר בקיץ למכבי חיפה. בואו נשמע את הכבוד. והלב הגדול שהשקעת בכל משחק, היית לוחם אמיתי על המגרש וחבר יקר מחוץ לו. אנו מאחלים לך הצלחה בהמשך דרכך ומודים לך על התקופה המשמעותית שהיית חלק מאיתנו. איתן אזולאי, תודה. מועדון הכדורגל, מכבי נתניה, בשיתוף עם עיריית נתניה. זה איתן אזולאי שעובר בקיץ למכבי חיפה, וישר להרכב הראשון, זה לא מובן מאליו. מחמוד ג'אבר יושב היום על הספסל, גם גדי קיטה, אליו רפאלו, לא בתפקידים שלו, אבל הם על הספסל. עכשיו, ראשת העיר נתניה נמצאת על המגרש, מרים פיירברג, ועושים כאן טקס הוקרה לאופיר שחם, רומי פריצקי, רז הרשקו וארטיום דולגופיאט, זוכות וזוכי המדליות במשחקים האולימפיים בפריז. הנה הם כאן וכל התשואות מגיעות להם. ארטיום לא איתנו בערך דבש, כך אומרים לי, אבל גם הוא תושב השרון, תושב נתניה, ומגיע כל הכבוד לספורטאים והספורטאיות. אז הרשקו, איזה כיף, איזה כיף. אופיר שחם, רומי פריצקי, מתעמלות המופלאות, כולם כאן מקבלים את התשורות והתשועות באצטדיון בנתניה. גאוות עירונית ולאומית, וברגעים אלה ובימים אלה המשלחת הפרלימפית שלנו גם עושה לנו הרבה מאוד כבוד במשחקים הפרלימפיים בפריז. הצד היפה של המדינה שלנו, הצד שמעורר השראה, הצד שנותן לנו תקווה שיכולים להיות פה דברים כל כך יפים למרות כל הדברים שקורים ומתרחשים סביבנו. היום כבר מדליה שלישית במשחקים הפרלימפיים בפריז, בהחלט הרבה קורת רוח.
כמו שאמרנו, נתניה מפסידה 4-3 במשחק הבכורה שלה בליגה, 4-3 בחוץ מול בני ריינה, והיום מול מכבי חיפה, אותה היא ניצחה רק פעם אחת ב-17 מפגשי הליגה האחרונים. סטטיסטיקה אגומה ביותר. אנחנו עם התקווה. תפורה מושלמת למשחק כדורגל ישראלי כאן בליגת ווינר. האצטדיון בנתניה מלא עד אפס מקום. הנה המערכים, תחילה של המערכים מנתניה. כן, שמשחקים היום קצת יותר מבוקר, ללא זלטנוביץ' הפצוע 5-4-1. בר כהן, מאור לוי יביאו את התחכום, שבירו וברנס את המהירות למעברים, ושלישיית בלמים שאמורה ביחד עם שני המגנים וביקל לעשות את החיים, את הצפיפות, את החיים קשים למכבי חיפה. ומהצד השני, הירוק. כן, אנחנו רואים שברק בכר ממשיך עם מה שעבד לו טוב נגד טבריה. שלושה בלמים, פיינגול הימני, סירוטה השמאלי במקום שון גולדברג, שחלילי האח ממשיך בצד ימין, והמגן החדש שהגיע מצד שמאל. אין סימבה. כן, גרו ודוד בהתקפה כשסבא מאחוריהם. גל ליבוביץ', שופט המשחק בערב הזה, יעזרו לו פרנקל וחסן, ושופטי המסך, זיו אדלר ומשה בוחבוט. זה צוות השיפוט כאן הערב בנתניה, מאחל להם הצלחה. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? שוב הצירה לבד. לימון נאנה. מניו יורק לישראל. הקולקציה החדשה של קנט קור. להשיג עכשיו בחנויות המותג וחנויות המשביר. עכשיו בעלם. מוצר חשמל של בקו עם שנתיים אחריות מלאה. להשיג ב... קטרפילר. הנעליים. גול בורקלי. להשיג בגלי. רשת הנעליים של ישראל. מקנגטס מיקס? אבל ממה מתחילים? קודם קלאסי והספייסי? הפוך. עכשיו בחנויות. פלוס אחד מתנה על כל קולקציית הביגוד. טימברלנד. כן, עכשיו דבר אחד עצוב. דקה דומייה לזכרו של יוחאי חייגלם, אשר נפל ברצועת עזה השבוע. נפל ביום רביעי האחרון בקרבות בעזה בעת שהגן על מולדתנו. מועדון הכדורגל מכבי נתניה, יחד עם כל קהילת הכדורגל, מוקיר את זכרו ומצדיע לגבורתו. אנו מחבקים את משפחת גלם האהובה בימים קשים אלה. יוחם גלאי ז"ל, גיבור ישראל, יהי זכרו ברוך. זו המציאות הקשה שבה אנחנו חיים כבר אוטוטו שנה שלמה. ברקע של לוח התוצאות 100
ושבעה חטופים שאף פעם לא נשכח, וגם את התאריך של השבעה באוקטובר לא נשכח. מתפלל לחזרתם כמה שיותר מהר. ואמן ואמן שעד סוף השנה הזאת נדבר רק על כדורגל, אנשים שחזרו לבית שלהם, לחיים שלהם, ולמציאות שזוכרים שהייתה פה פעם. ממש חלוקה שווה כאן של האוהדים, בצד המערבי אוהדי מכבי נתניה, בצד המזרחי אוהדי מכבי חיפה. אצטדיון מלא, פשוט מלא. איתמר שבירו נכנס להרכב הראשון, זלטנוביץ' אולי אחת נקודות האור הבודדות של נתניה בשבוע שעבר, הבקיע צמד, נפצע באימון ולא קשיר לערב. נראה עם שבירו שנראה טוב בקביע הטוטו לעומת השנה שעברה, נראה אם הוא יצליח להמשיך את זה גם לליגה. יצאנו לדרך, מכבי נתניה מול מכבי חיפה, המחזור השני בליגת ווינר. מצידו של עבדולה עיסק היום אלכסנדר סירוטה, בלם האוקראיני בן ה-24 שהגיע מדינמו קייב. הנה הוא עם הכדור. פיינגולד בצד ימין, כדור טוב, יורו לא משתלט. עוד הזדמנות טובה לפיינגולד, והנה מכבי חיפה כבר מגיעה להזדמנות ראשונה, בהתקפה הראשונה. קארם ג'אבר מצליח להרחיק את הכדור. בתוך כדי ההרחקה הוא גם דורך על צימבה, המגן שנכנס לרחבה. הליכה ברחבה זה גם יכול להיות סנדר. היה ממש אחרי הביתה. בואו נראה. זה לא כל כך טובה של לירון. אבל לא נראה לי שזה טאקל ששווה. בכל מקרה, הנה הוא נותן לו מכה תוך כדי הביתה. זה יכול להיות פה... יכול להיות פה משהו? אני לא חושב שהעבר יקרה לשופט על זה, אבל בהחלט הייתה פה מכה תוך כדי, אבל בואו נחכה לראות. המשחק מתחדש. בכל מקרה, שתי הגבעות לכיוון פיירו ודין דוד, שבוע שעבר טבריה לא הצליחה להתמודד עם זה. בסופו של דבר הכדורים האלה שלחו לעבר פיירו, הביאו את השערים למכבי חיפה, שכבר מתחילה מהדקות הפתיחה להכניס כדורים מהבתים. הופעת בחורה היום במספר 14 של מכבי חיפה, אין סימבה. המחשבה אם הייתה שם מכשלה, ואלי מוחמד בועט את זה לידיים של מירון. שחקן של מכבי חיפה שרוע ברחבה של מכבי נתניה. איתן אזולה, בינתיים נתניה ממשיכה קדימה, בר כהן יכול להפקיע, מעדיף את המסירה, ופה אין עבירה. סגירה גדולה של חלאי, הוא פשוט לקח פה גול. למה בר כהן לא בעט? הוא ראה שהבלם קופץ עליו, הוא רצה לתת נגיעה קטנה לעקיפה של מאור לוי, אבל חלאי היה יותר מהיר ממנו ולקח פה גול. איתן אזולה בינתיים מתאושש מהנפילה ברחבה, הוא כבר שוב עם הכדור, פיירו מחזיר לו, שוב אזולאי. הפעם מהבן, סירוטה, קצב מהיר מאוד יש לנו בדקות הראשונות כאן בנתניה. ויטל אינסימבה, המגן השמאלי מספר 14, מגן טוב בן 31 שמגיע אלינו גם מצרפת. בשנתיים האחרונות הוא שיחק בבורדו, לפני כן שיחק בקלמו, גם בליגה הראשונה וגם בליגה השנייה. בהחלט מחליף ראוי לפייר קורנו, שהיום עשה את הפרמיירה שלו בסנט אתיאן, ופרמיירה לא מי יודע מה מוצלחת, הפסד 4-0 לברסט. הנה פיירו, אזולאי לא מגיע, ושוב בר כהן עם הכדור, מוציא את זה ארוך לשבירו, סגירה מצוינת של עבדולה עיסק, אין פה עבירה. אין סימבה. דין דוד בנגיעה לאזולאי, אזולאי מנסה להכניס את זה לתוך הרחבה. תשמע, יופי של קצב לדקות הראשונות. ממש טוב. זהו פיינגולד.
דיה סבא. משנה כיוון לאנסימבה. מה, אפילו הבלמים של מכבי חיפה עומדים 30 מטר מהשאר של מכבי נתניה. עבירה ברורה של ג'אבר. למי הוא בא בטענות? עבירה מטופש עם הידיים. פשוט מיותרת. תן לו להחזיר כדור אחורה לבלמים. הנה ההזדמנות. בר כהן רצה לבוא, הוא ראה איך זה קופץ עליו, ורצה לתת ל... כמובן ללוי שעשה לו את העקיפה. אבל תראה את הסגירה הזאת של חלילי בזמן, שם את הגוף ומונע פה שער. אור לוי הגיע למכבי נתניה ממכבי חיפה, כמובן דרך מכבי פתח תקווה, שם הוא שיחק בשנה וחצי האחרונות בהצלחה גדולה, היה שותף לזכייה המאוד יפה שלהם בגביע המדינה בשנה שעברה, והיה קרב מאוד גדול עליו בקיץ. מי ישיג את שירותיו של מאור לוי? בסוף זאת מכבי נתניה, שהוא בעצם גם עובר אליה, ומפסיק להיות מושאל. אז אולי מקביע, נירון צריך לקחת את זה, הוא מאגרף את זה רחוק, עד מיד חלילי, צריך להתחיל להתרגל, לא התרגל. ליד שמדובר באח צעיר ומאוד מוכשר, ליד חלילי, גם הוא אוהב לשחק על קו ימין. הנה הוא עם הכדור, משאיר אותו לאלי מוחמד. תראה כמה כדורים לפיירו, וזה כמעט 1-0 של דין דוד. שיתוף הפעולה בין השניים האלה הביא לכמעט 40 גולים בעונה שעברה, וגם העונה הזאת התחילה עם שלושה פנטסטי של דין דוד. שיתוף פעולה אדיר בין השניים. כן, ואתה רואה שהכדורים, ברגע שנתניה מרווחת קצת את האמצע בהנעת כדור של מכבי חיפה מצד לצד, פתאום פיירו ודין דוד נמצאים על הבלמים, והכדור הולך לפיירו, ואז משם או לסבא או לאזולאי שבאים ומצטרפים, או לדין דוד. זאת אומרת שהכדורים לפיירו בסופו של דבר לאו דווקא צריכים להסתיים בפעולה שלו, אלא הוא הפיבוט שמסדר גם לאחרים. סק שמה כמעט סיבך את כיוף, אבל השוער של נבחרת ישראל, המוזמן הטרי לצמד המשחקים מול בלגיה ואיטליה, שכמובן תוכלו לראות כאן אצלנו בערוץ הספורט, בסוף השבוע הקרוב ביום שישי מול בלגיה, ביום שני שאחר כך נגד איטליה. שני המשחקים האלה יערכו בהונגריה, פתיחת קמפיין ליגת האומות של נבחרת ישראל. שני השוערים הראשונים פצועים, שריף כיוף כנראה יהיה השוער הראשון. עומר נירון גם אחד משלושת השוערים יחד עם ג'רפי. עבירה של אזולאי על ג'אבר, עד לפני כמה חודשים הם שיתפו פעולה באותה קבוצה. כן, כי אנסימבה חטף את הכדור בהתקפה הקודמת, ניסה לעלות אבל מיד איבד אותו, ואז אולי ראה שאם ג'אבר ממשיך ללכת, יש לו 30 מטר עוד קדימה, והעדיף לעשות העבירה. נתניה מחדש את המשחק מהר, ותזכה כאן בקרן ראשונה לזכותה. אם שתי הקבוצות יצליחו לשמור על הקצב המצוין הזה, אנחנו נהנה פה ממשחק מעולה. קצב מאוד מאוד גבוה. הוא מסובב לפינה הרחוקה, יובל שדה נמצא שם וטוען לנגיעת יד, ליבוביץ' אומר כדור שואל. בעונה שעברה שתי הקבוצות נפגשו בליגה רק פעמיים, מכיוון שנתניה הייתה קבוצת פלייאוף תחתון. אז עוד בעידן רן קוז'וך, נתניה הפסידה במחזור בתחילת העונה 3-2 למכבי חיפה בבית. בגומלין, כבר עם גיא צרפתי על הספסל, היא הפסידה 4-0, והפרמיירה של מרקו בלבול הייתה בגביע המדינה עם ניצחון גדול בסמי עופר 3-1 ועלייה לחצי הגמר. המפגש האחרון בין שתי הקבוצות היה ממש לפני שבועיים בחצי גמר גביע הטוטו. נתניה הובילה, אבל דיה סבא עם צמד שערים נהדרים נתן לה את הכרטיס לגמר, שם היא תפגוש את מכבי תל אביב. בינתיים כדורגל קצבי בדקות הראשונות, עדיין 0-0. הנה חטיפת הכדור של רותם קלר, שרץ קדימה ונותן אותו לבר כהן.
מאור לוי יחד איתו, בר כהן מצליח למסור את הכדור הזה לז'אנו ביקה, ושוב כהן ולוי מנסים לעבור דרך האמצע. קלר שם, חזר מעונת השלה בפני סכנין, רותם קלר כבר היה במכבי נתניה בשתי קדנציות, חוזר לקדנציה שלישית בקיץ הזה. אין פשרות על אף כדור, וזה מייצר יופי של קצב, יופי של מאבקים פיזיים, ומכבי נתניה רוב הזמן מסתגרת, ובחטיפת כדור היא שולחת גם את המגנים שלה וגם את שלושת השחקנים הקדמיים לנסות את מכבי חיפה לא מוכנה. עד עכשיו מכבי חיפה מגיבה די טוב למעברים האלה. מתוך הזרים החדשים של מכבי נתניה פותחים בהרכב, והנה פיירו עכשיו הולך על בעיטה, הכדור פוגע בג'טי ויוצא לקרן. קודם כל צריכה להיות פה קרן של 100%, לא ברור לי איך, אבל העיבוד כדור הזה של הבנם, תראה לפיירו היה כל כך הרבה אפשרויות, גם סבא, גם דין דוד, אלי מוחמד כרגיל עם החטיפות. מה זה, הכדור פגע בג'טי? בטח, בטח, אבל היו לו אופציות גם הרבה הרבה יותר טובות. ואם פיירו יעשה את מה שהוא צריך לעשות, הופה, קיוף יוצא טוב ולוקח את הכדור. לא חושב שהייתה שם עבירה על שבירו, אבל גם זה ייבדל. אם הייתה פגיעה היא של השוער, אני לא בטוח שהייתה, אבל אם היא הייתה היא של השוער, שאלה אם היא הייתה. בואו נראה. אני חושב ששביר, גם שבירו לא מחזיק את המקום שהוא כביכול קיבל את המכה. אז הוא עבר מהראש לצלעות. הנה, עבר לאגן. זה האזור שבאמת הוא קיבל את המכה. אז למה הוא יחזיק את הראש? חלק מהדרמה. במחצית שכטר ידבר על זה בעוד פעם. שלא יובן לא נכון, שכטר עשה דברים מופלאים בקריירה שלו. אחד הגדולים שהיה לנו, בטח. בלי שום קשר לכדורגל. יסביר גם יסביר. מוחמד ג'טי הקמרוני בן ה-30 הגיע אלינו מהליגה הספרדית השנייה, שהם משחק בשנתיים האחרונות באלבסטה. בלם ממוסה כבר בן 30, כל הקריירה בספרד, בליגה השנייה. אבל כבר למדנו להכיר הרבה מאוד זרים טובים מהליגה הספרדית השנייה, מהליגה הצרפתית השנייה, שהם ממש טובים לליגה הישראלית הראשונה. וגם להם צריך לתת זמן. נכון. אני חושב שסקאוטינג נכון בליגות האלה זה בהחלט קנה המידה של הכדורגל הישראלי. אגב, את הסקאוטינג על אלי מוחמד מכבי חיפה לא הייתה צריכה ללכת רחוק, היא עשתה אותו פה דרך מכבי נתניה, דרך ביתר תל אביב, מכבי נתניה, ביתר ירושלים, ובשנים האחרונות מפאר את הקישור של מכבי חיפה. אין שם עבירה, חילוץ נקי של ביקל, אבל לוי מאבד את זה. ועכשיו חליילי, מאור לוי חוטף לו את הכדור, קלר, ביקל משתחרר יפה, ג'אניו ביקל, יש יתרון מספרי לנתניה, כדור נהדר לשבירו, יכול ללכת עד הסוף. שבירו מרים ראש, מוסר את זה מאוחר מדי. איזה החלטות רעות. כן, איזה החלטות רעות. נתניה זה מה שהיא רוצה, לצאת מהר למתפרצות, לתפוס את מכבי חיפה לא מוכנה, והיו פה שתי מסירות מאוחרות ולא נכונות, כי אחרת מכבי נתניה הייתה מגיעה לאחד על אחד על כיוף. ביקל הוא שחקנה של נבחרת גינאה ביסאו. גם הוא עונה ראשונה בכדורגל הישראלי, הוא מגיע אלינו מהליגה הראשונה בטורקיה, שיחק בהרבה מקומות, בהולנד, ברוסיה, ב-MLS, בליגה השנייה באיטליה, בבולגריה. ממש מקל נדודים שלוקח אותו לכל פינה בעולם, ועכשיו
ז'אניו ביקל בקישור של מכבי נתניה. צריך לומר, עזבו את נתניה לא מעט שחקנים בקיץ. בואו נראה את היציאה הזאת קדימה, שמסתיימת בלא כלום. זהו עידן ברנס, שחקן הנוער שהרשים מאוד בקביע הטוטו. ועכשיו בליגה. כן. את אחד מהשערים בשבוע שעבר ברנס בהפסד 3-4 מול בני ריינה. תשמע, בדקות האחרונות מכבי נתניה כן מצליחה לשבור את קו הלחץ הראשון של מכבי חיפה ויוצאת עם 3-3, 2-2, 4-4, אבל קבלת החלטות לא מספיק טובה של השחקנים בחלק הקדמי, ותגובה טובה של של הבלמים של מכבי חיפה עושים את ההבדל. הוצאת כדור יפה של נירון למאור לוי, ואכן כרטיס צהוב למי ששיחק כאן. אז אולי כבר קיבל חצי צהוב בעבירה הקודמת על ג'אבר, ליבוביץ' התעלם, אבל פה כבר לא הייתה לו ברירה. שוב, בגלל אותה סיבה, נתניה מוציאה את המשחק מהר, וכדי שלא יבוא עם הפנים להגנה, אז אולי רודף אחריהם, במקום קבל אותם עם הפנים, וזה עולה לו בצהוב, ועכשיו גם כשחקן אגרסיבי הוא צריך להיזהר. כן. Okay. צהוב ראשון לאיתן אזולאי. נירון. ההרחקה הזאת אולי תתברר כבישול. ג'אבר. ושוב אבדולאי סג. אמרת הכל. סירות התאה בהערכת הכדור היה בטוח שכיוף יוצא. ג'אבר קלט את זה, אבל במקום לתת פס, לגלגל פס לשבירו. אמרת זה צריך להיות בישול. ומה יהיה פה? סגירה טובה של יובל שדה על פיירו. שתי ההגנות מאפשרות להתקפות להגיע למצבים. סירות עוזב לקיוף, לא רואה ג'אבר, אבל פה פס רוחב אבל, לשבירו, אבל, להרים אבל, את הראש, יש לך כל כך הרבה זמן שאתה רץ אל הכדור. אי אפשר שלא להחמיא לאבדולאי סק, נכון, שהגיע כל כך הרחק מאחורי סירות ההוא היה. זה המהירות שלו, המהירות של סק היא אדירה, והוא קרא את זה נכון, אבל אם ג'אבר עושה את מה שהוא צריך בנגיעה, גם סק לא מגיע. זה נכון. קרן לזכותה של מכבי חיפה. דקה 17. כדור עולה טוב לרחבה. הנה הנגיחה שיוצאת החוצה. אילי פיינגול. או שזה היה סירוטה. לא, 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 זה היה פיינגול. הוא היה כל כך לבד שהוא צריך לעשות הרבה יותר מזה. כן. פדראו, עוד שם חדש שאוהדי מכבי חיפה ילמדו להכיר. עוד זר שמצטרף לקבוצה, אחרי שהיה דיבור שאולי הוא יהיה במכבי תל אביב, שהחליטה ללכת על שחקן אחר, פדראו הברזילאי, מהליגה הפורטוגלית, אולי נראה אותו בהמשך הערב. יש כבר שבעה איומים אחרי 17 דקות, שזה ממש לא רע, אפילו טוב. הייתי מרחיק את זה, מחזיר את זה אחורה יותר נכון לנירון. נתניה מניעה כדור מאחור, אבל צריך לעשות את זה בזהירות גדולה. סטויאנוב. אין אגב קשר ליוני סטויאנוב מהפועל באר שבע. כרגע בנתניה משחקים שני שחקנים שבאו מהנוער, גם סטויאנוב וגם בברנס, וזה יפה לראות. והנה מאור לוי, פחות נוח לו ברגל ימין. נתניה מאבדת. שוב, מבחינת בלבול נתניה מגיעה לאזורים שהיא רוצה להגיע, עם השחקנים שהיא רוצה להגיע, אבל הפעולות שלהם לא מספיק טובות. ולכן יש רק שני איומים לנתניה, למרות שהיא כבר הסתובבה כמה פעמים קרוב לרחבה. בר כהן. מגיעת יד של אלי מוחמד. ליבוביץ' שורק. לא, אומר פשוט לנתניה להמשיך לשחק. ג'טי, ימינה. לג'אבר.
ג'אבר לא מדויק. אלי מוחמד. כדור טוב לדין דוד. הנה המסירה לאזולאי. שלושה שחקנים מחכים למסירה של איתן אזולאי. חלילי. לדיה סבא. הבוס הזה הוא לא של אוהדי מכבי חיפה, של אוהדי מכבי נתניה, שעוד כועסים עליו על המעבר לבאר שבע לפני כמה שנים. שבירו, מה הוא עושה? תגיד לי. ראה את קיוף על ה-16, רצה לתת גול מהסרטים, אבל הכדור היה רחוק ממנו והוא החליק. יצא מצוין למעבר הזה, בר כהן נתן לו בזמן, אבל מכבי נתניה נמהרת ופסיזה כשהיא מגיעה לחלק הקדמי. חלילי. של מרקו בלבול במכבי חיפה הייתה עונה שהרבה מאוד אוהדים חשבו שהיא שווה גם המשכיות מקום שני, אתם זוכרים? אבל בחיפה החליטו ללכת על האיש שהביא לבאר שבע שלוש אליפויות והם לא טעו, רק בחר במכבי חיפה היה סיפור הצלחה מהרגע הראשון, שלוש אליפויות מפוארות שעברה. הוא יצא להרפתקה האירופית ראשונה בקריירה שלו, ולא כל כך צלח לבלגרד בכוכב האדום. כל הפמליה נשאר שם בסופו של דבר רק עומרי גלאזר, שהחלו להחלים במהרה, גם כדי לחזור לנבחרת וגם לליגת האלופות. בחר המשיך קדימה, חזר לישראל, שוב מכבי חיפה החליטה לתת לו את המושכות אחרי עונה אחת שבה מסיידגו אימן. וכשבחר מגיע למכבי חיפה כשהיא מקום שני, הוא בדרך כלל יודע לקדם אותה מקום אחד. כן, היא עברה הרבה תהפוכות. תהפוכה אחת, בעצם מהפך אחד בשנה הקודמת, שהיא הלכה לקדם את כל הצעירים וכל הקונספט הזה, כולל המאמן. ועכשיו המון המון שינויים, הרבה זרים שהיו פה ושחקנים משמעותיים תקופה ארוכה גם עוזבים תוך כדי ההכנה, וזה דבר שברק בחר יצריך לבנות הרבה מהקבוצה הזאת מחדש שוב. אלי מוחמד נותן את הכדור לסירות האוקראיני, עכשיו אין סימבה. אלי מוחמד, מיקל יוצא אליו, זהו פיינגול. יד חלילי מנסה לעבור את קלר, קלר לא נותן לו, הכדור יישאר של מכבי נתניה. כן, אבל יד חלילי מנסה טיפה קצת יותר מדי בכוח, ואתה יודע, לא כל דבר שעובד בנוער בשינוי הקצב עובד גם בבוגרים. צריך קצת לשחק יותר רגוע ושלב בפעולה שלו, הוא מקבל קרדיט מברק בחר. רק בן 18, כן. אח של ענן. כן, גם מאוד כישרוני. רבש עכשיו מסמס לעצמו איזה שוער אני צריך נגד בלגיה ואיטליה, מי מהם? אבא שלו, יהודה וילנר, שגם היה חלוץ אדיר. עדן, למה יהודה? יש כאן המקום שלי? אין סימבה. סירוטה. עבדולאי סק נותן את הכדור ימינה.
חלילי, שם פיינגולד יחד איתו על הקו הימני. סירוטה משתתף הרבה בהנעת הכדור, הולך גם על בעיטה מעניינת, איזו טעות של נירון, הוא רק מתקן אותה בניסיון השני של דין דוד. זה היה יכול להיות מביך מאוד מבחינת עומר נירון. תשמע, זה כדור שעומר נירון צריך לקחת בעיניים עצומות, היחיד שהאמין שהוא ישמיט את זה, זה היה דין דוד. אבל נירון מיד עם הגוף יצא אליו, וכיסה דין דוד היה צריך לבוא קצת יותר רגוע בפעולה האחרונה, לפינה הרחוקה, בעד חזק לגוף של נירון. קרן למכבי חיפה. איתן אזולאי. נדבר רגע על הספסל של מכבי חיפה, כי יש שם הרבה תותחים היום. ליאור רפאלוב בראשם, גדי קינדה גם שם, דולב חזיזה שם, מחמוד ג'אבר שם, בטראו הזר החדש, קני סייף, תראה את כולם שם. זה באמת סוללת שחקנים. זה יכול להיות עוד הרכב שרץ גבוה בצמרת של הליגה שלנו. ממש כך. הנה הקרן שלא יוצא ממנה דבר. הקודמת עם הביתה המפתיעה של סירוטה. כל הבנמים עומדים, מסתכלים, חושבים איך נירון בולט את זה בקלות, אבל רק דין דוד מגיע, ודין דוד בכושר הנוכחי שלו אמור לסיים עם טאפ קצת יותר רגש, פחות עוצמה, קצת יותר דיוק אחרי השלושה של שבוע שעבר. בתופעת הליגה המאה של דין דוד במדי מכבי חיפה, בן סימבה מנסה לעבור את ג'אבר. אני חושב שזה כדור שצריך להיות שנתן. ליבוביץ' חושב אחרת. שבירו. חיפה עם הכדור במרכז המגרש, זהו דיה סבא. אין סימבה לסירוטה. בצד ימין פיינגולד ממש מנסה לעלות כמו מגן, הוא לא תמיד נשאר כמו בלם שלישי, ואז לייצר שם ביחד עם חלילי איזשהו יתרון. מכבי נתניה כרגע מגיבה לזה טוב, וזה משהו שמכבי חיפה מנסה קצת לגוון. באגף שמאל יש לה שחקן אחד, בימין שניים. איתן אזולאי שם במאבק על הכדור יחד עם מאור לוי. אין סימבה, יופי של הגבעה לפיירו, זה הולך לחוצה. אבל הנה, יכולנו ללמוד משהו על האיכויות של המגן השמאלי של מכבי חיפה. כן, להרים תוך כדי תנועה, להגיב מהר, זה דבר שקצת חסר לנו בכדורגל, וראינו דוגמה איך מגן עושה את זה נכון. בינתיים יש לנו מוליכה לליגת העל, קוראים למכבי בני ריינה, שמשלימה ניצחון שני עם 2-1 על הפועל חיפה. 3-1, סליחה, על הפועל חיפה לבני ריינה. יוצא מן הכלל, וברכות גם לאשדוד. ניצחון 2-1 על העולה החדשה קריית שמונה. 0-0 בין טבריה לביתר, תוצאת מחצית. הפועל חדרה מובילה בטדי, מול הפועל ירושלים, גם שם תוצאת מחצית. נראה, הנה 7 שערים בשני המחזורים הראשונים. ג'אבר. מאור לוי מריץ קדימה את קלר שמקביע, הנגיחה של ברנס מעל המסגרת, אולי התקפה הכי טובה של נתניה. נחמנו למגן השמאלי של מכבי חיפה על הגבעה טובה, אז מהצד השני קלר עושה אותו דבר אפילו בנגיעה.
גם ההצטרפות, גם החפיפה, לוי נותן לו פס ברגש, יש שם שניים על שניים ברחבה, כפי שברנס מסובב את הגוף בעלייה לכדור יותר טוב, זה יכול להיגמל בשער נהדר. עידן ברנס, בן 20, מחלקת הנוער של מכבי נתניה, עושה רושם שמרקו בלבול מאוד מאמין בבחור הזה, שהתחיל טוב את העונה הזאת. כבר בגביע הטוטו התרשם. הכדור הזה של סק, חזק מדי גם עבור דין דוד. יש בלגן בהגנה, תראה כמה פיינגולד נשאר מאחורי סק, מאחורי כל הבלמים, אבל שוב, הפעולות של נתניה זה כמעט, והקהל מרגיש שקרובים לגול, אבל הפעולות הן לא מספיק איכותיות, הפס של שבירו לכיוונו של ברנס הוא, הוא איתי, עד שהוא מקבל את הכדור הוא צריך לעצור, הוא כבר שחקן עומד מולו. בוא נראה מה עבר השני, דיה סבא ודין דוד, זה יכול להיות מאוד מסוכן, דין דוד בועט, נראון סוגר טוב את הפינה. עומר נירון, יכולת טובה. סיבוב מצוין של דוד, ששוב בועט לגוף של נירון. בעצם כדור שהוא צריך לקחת. אבל בהרגשה שדין דוד קצת מתחיל להתחמם בדקות האחרונות. של פיירו, ומכבי חיפה עולה על הלוח בנתניה.
שיש, שיש פה משהו אחר. נירון אומר שסירות עמד עליו, לדעתי זה הסירות עליו, ומנע ממנו לצאת לכדור ברחבת החמש. זה הטענה של נירון, והוא רוצה שיפסלו את הגול, תכף נראה אם זה יקרה. הוא עדף עדיפה ראשונה מצוינת, ירו על הריבאונד, אבל האם הייתה שם חסימה שמנע מנירון לצאת מהשאר? את זה נברר עכשיו, הנה ההגבהה, נירון פה לא יוצא, פה הוא עודף. על זה, על זה שסירוטו עומד עליו ומונע ממנו כביכול לצאת לכדור? אני חושב שזה גול חוקי. על זה הטענות שלו. טענות זה נחמד, אבל לא באמת הפריע לו להציל את הכדור הראשון, וגם לא את הכדור השני. לא, את היציאה לכדור הראשון שהוא רצה לצאת. על זה הטענות. אני בספק אם עבר התערב על דבר כזה, אבל ככה או ככה, מכבי חיפה עשה פה את מה שהיא רוצה, את מה שהיא צריכה. גול קל מדי עבור הירוקים, ופרנזי פיירו מעלה את מכבי חיפה ל-1-0. פעמיים היא עולה די בקלות לכדור לבד, גם הנגיחה הראשונה, גם הנגיעה של פיירו, הם היו לבד. 18 שערים בעונה שעברה לפיירו, והנה הוא עושה את הראשון שלו לעונת 24-25. למרות המחאות, אני לא רואה פה סיבה לפסול את השער, וגם לא אנשי עבר. 1-0 חוקי בזכות מכבי חיפה. וחמש דקות החזיק מעמד, החזיק המעמד ההגנה של מכבי נתניה, עד שפרנזי פיירו הגיע ראשון לריבאונד וכבש את הראשון. בואו נראה מה זה יעשה למשחק בדקות שנותרו לסיום המחצית הראשונה. כן, בקבלת השער דווקא בנייח, אני חושב שכולם חשבו שנירון רוצה לצאת לכדור. נירון התלונן על עבירה ש... בואו נגיד, הוא צריך להיות הרבה יותר אסרטיבי ואגרסיבי שיוצא לכדור, ולכן גם עבר לא התערב, ואחר כך גם לריבאונד אף אחד לא הגיע חוץ משחקני מכבי חיפה. חולמנות בהגנה למכבי חיפה פה, מקבלת את מה שהיא רוצה. איתן אזולאי עושה שגיאה, אבל דיה סבא מתקן, עכשיו ליבוביץ' עובר עבירה. נתניה ממהר, זהו בר כהן. כדור טוב לשבירו. ושוב הפעולה יישא. תשמע, סירוטה רואה את הגב של שבירו יותר מדי פעמים, אבל כל הזמן סק כבד ואיטי ממנו, כל הזמן סק מתקן אותו. הנה בר כהן. ג'אבר. אור לוי. מקבל בחזרה, אבל שוב הרגליים הארוכות של הפעולה יישא. כמו שני שחקנים. מה שיש לשבירו זה המהירות, אז הוא הולך לכיוון סירוטה כדי שהוא יוכל לנצח במהירות כל מעבר. אבל סק הוא זה שמחזיק את ההגנה של מכבי חיפה ברמת המהירות, בטח ששון גולדברג, שיודע לקרוא משחק טוב, לא נמצא. כדור טוב ללוי, לוי לאט מדי עושה את הפעולה הזו,
ולוקחים לו את הכדור די בקלות. ההתקפה הזאת זו מכבי נתניה, יוצאת מהר מאוד לעומק, עושה הכל נכון, מגיעה לרחבה מבולבלת. קשה להפקיע כשמבולבלים. אבל זו באמת הייתה התקפה טובה מאוד, שבירו הפעם גם מסר בזמן הנכון. כל פעם זה מישהו אחר, אבל עובדתית, כמות הפעמים שהגיעה לאזור ה-16, שמכבי חיפה דלילה היא עצומה, כמות הפעמים שהפכה את זה למצבים, כמעט אפסית. כן, נתניה מחפשת עדיין את האיום הראשון שלה למסגרת, זה עוד לא קרה, לעומת 7 איומים של הירוקים, ועכשיו גם אולי איום שמיני. הרגע האחרון, סטויאנוב שם, יחד עם ג'טי, דואגים שהכדור יעוף מהרחבה. עודף פרגון של פיירו, זה זווית שהוא היה צריך לבעוט, הוא הרגיש שדין דוד יכול לקבל את הרוחב. סימבה לאלי מוחמד שמנווט את הכל מהקישור. האחרון המסירה סבא, סבא פיירו, דין דוד, זו השלישייה שיש למכבי חיפה בשביל לתרגם לשערים, וזה יותר איכותי ממה שיש לנתניה. ובסוף זה בא לידי ביטוי. עוד ניסיון למצוא את שבירו, לא צולח. עושה טעות, מיד יש מישהו שמתקן אותו. סבא. אלי מוחמד. עושה פה עבירה. מאור לוי עכשיו מקפיץ כדור טוב לשבירו. שוב נתניה במצב טוב, 4-4. שבירו מוריד את זה לבר כהן. בר כהן ברגל שמאל. יואו! זה היה קרוב לשער שוויון, מהלך נהדר. וזה סוף סוף הרגיש שהם מחליטים מהר ועושים מהר שהם מתקרבים להתקפה, אבל לא פזיז. שבירו ראה שיהיה לו קשה לעבור את השחקן שלו, אז הוא נותן לבר כהן שמנסה להפתיע מהר את כיוף, ביתה חכמה מסובבת מעבר לשחקן שלו. אמרנו, לנתניה סגל חסר בחלק הקדמי בוודאי, גם בחלק ההגנתי זה לא לגמרי מגובש. יצחה פה משחק מאוד מאוד איכותי כדי לנצח את מכבי חיפה, ולהגיע לכל כך הרבה פעמים למקומות האלה ולא לנצל, זה לוקסוס. היא תענש בסוף. כבר נענשה פעם אחת. דקות אחרונות של המחצית הראשונה, מחצית נהדרת קיבלנו. סטויאנוב, שאל שם. איזה ביטחון יש לו עם הכדור לירוק? כן. אז אולי צריך להיזהר, הוא סוחב צהוב, הוא עושה הרבה עבירות, והצהוב השני מתבשל לו. מר כהן, שולח את זה טוב לג'אבר. ג'אבר מוציא את הרוחב טוב, ושוב שבירו בועט. רחוק מאוד ממסגרת השער. מכבי נתניה מגיעה לאזורים המסוכנים לא פחות ממכבי חיפה במחצית הזאת. אבל מי יתרגם את זה לגול? ותשמע, משהו, סירוטה וסימבה הם שני שחקנים שדי חדשים. אתה רואה שהרבה מאוד מצבים מגיעים מהתיאום ביניהם, מאחורי סירוטה, בין סימבה לבין... בדיוק, בין חוסר התיאום שהם... זה מכבי נתניה עושה את הדברים נכון עד הרחבה, אבל שם זה נגמר. סימבה, לאזולאי.
יוצא שוב, מסירה לשבירו. שחקני נתניה עייפים, תראה כמה זמן שבירו מחכה עד שמישהו יגיע להתקפה. מה צריך להגיד? הלוואי עליי כל, לא עליי, עלינו כל העונה מחציות בקצב כזה. קצב שירים ויעזור לכדורגל הישראלי שלנו מאוד מאוד מאוד. אמנם היה פה רק שער אחד כרגע ממצב נייח, אבל הקצב, הקצב הוא טוב. הנה מאור לוי עם פעולה טובה, המסירה קצת פחות. זה מגיע לביקל, שעושה מחצית ראשונה לא רע בכלל. כן, יש לו נוכחות באמצע, רגוע עם הכדור. קלר. וז'ניו ביקל. יובל שדה. בר כהן, על סף הרחבה. האם נתניה מסוגלת להשוות? עדיין כהן ניסה להטעות, לא מצליח, הכדור מגיע לג'אבר. ג'אבר קצר מדי, סק עם ההרחקה לעבר דין דוד. שוב ביקל. נתניה מניעה כדור טוב. ביקל נכשל שם על ידי אלי מוחמד. נתניה ממהרת. ניקיטה סטויאנוב. נכנסנו לדקה של תוספת זמן. ברנס, אולי הילד מהנוער, אולי מאור לוי. על המסגרת. זה משחק ששווה יותר. כן, נתניה יכולה להרגיש שהיא הייתה צריכה לעשות יותר אולי במחצית הזו. אין ספק בכלל שהיא יותר טובה מהמחצית הראשונה שלה בשבוע שעבר מול ריין. זה בטוח. תשמע, אבל אני אנסה לתרגם את מה שאמרנו. כמה ניסיונות הבקעה וכלום לא למסגרת. כמה פעמים להגיע ל-16 לתפוס מכבי חיפה לא מוכנה ולא לדעת איך לעשות את הפעולה האחרונה. את הבישול, את הביתה. קדוסי לא יכול להיכנס, נכון? הוא רק העוזר של בלבול. ספק שיושב בספסל ומדמיין את עצמו ברגעים האלה כרגע, אבל כן, זה, ומכבי חיפה לא צריכה הרבה בשביל להבקיע. נכון? איתן אזולאי מנסה מטווח רחוק להשיג שער שני ולא פוגע. וזהו, עכשיו מסתיימת לה מחצית הראשונה, מחצית טובה כאן בנתניה, מחצית שבה פרנצי פיירו עושה את ההבדל על לוח התוצאות עם שער בדקה 34, ואנחנו קיבלנו כדורגל קצבי ומעניין, אומרים. תשמע, מחצית הזאת, מחצית שהיא קצב גבוה, היא שתי קבוצות שחושבות התקפה כשהן עם הכדור, שולחות שחקנים קדימה, כל אחת והסגנון שלה, מכבי נתניה במעברים מהירים, מכבי חיפה עם העמסת שחקנים בהתקפה, אבל זה הקצב שהכדורגל הישראלי שלנו צריך לשחק, והלוואי שזה יימשך לתוך המחצית השנייה, זה שווה יותר משער אחד המשחק הזה. מיד המחצית השנייה, נועה פופלינגר, ספרי לנו על החילוף של נתניה. אז כמו שאנחנו יכולים עכשיו לראות, חילף נכנס, ברנס יוצא, אומרים לנו במכבי נתניה, עמדנו בקצב, אבל החצי השני, בוא נעד קצת את קצב המשחק בנתניה, שלא ניפול מהרגליים בחצי הזה. ריכוז בהתקפות המעבר במתפרצות ותאום בהגנה, אומר לנו מרקו בלבול רגע לפני המחצית השנייה. אדר בצד הירוק. כן, אז ג'אבר נכנס על חשבונו של יד חלילי, כשאומרים המשחק שלנו היה פחות טוב במכבי חיפה, האמצע לא מספיק חזק ודומיננטי, רצינו לאזן את הקבוצה, הדגשים של ברק בחר הם לא לתת להם להחזיק בכדור יותר מדי, ללחוץ יותר, לנסות למנוע התקפות מעבר שלהם ולהקפיד על איבודי הכדור. תודה לשתיכן. עמיחי, כרגע זה נראה לפחות שמכבי חיפה תשנה מערך, כי אין לה שחקן על כל קו ימין חוץ מפיינגולד. תכף נראה איך זה יבוא לידי ביטוי. מכבי נתניה פשוט רוצה שחילף יעשה את המעברים יותר טוב מכל האחרים. אז היא מכניסה אותו. במקום ברנס. לואי חילף מגיע למכבי נתניה אחרי שהוא פתח את העונה הזאת בליגה הרומנית. הוא הספיק לרשום 4 הופעות כמחליף ולחזור לישראל. בשלוש שנים האחרונות הוא היה שחקנה של בני ריינה, לואי חילף. שחקן מוכשר, בואו נראה אם הוא יתאקלם במהרה במכבי נתניה ויעזור לה. בינתיים מכבי חיפה פותחת המחצית השנייה עם איום על השער, והאיום מגיע ממי שנכנס
ג'אבר הנפלא. כן, ג'אבר שקיבל זימון לנבחרת ישראל ועדיין לא באמת התחיל את העונה במכבי חיפה אצל ברק בחר, רוצה להיכנס ולהוכיח גם למאמן שלו וגם לרן בן שמעון, עושה פעולה נהדרת של הצטרפות. אנחנו רואים את דיה סבא משחק קצת יותר מימין בסגירות, אבל זה לא באמת שחקן שירוץ על כל קו ימין. ג'אבר יעזור לאלי מוחמד ולאיתן אזולאי באמצע. הנה הזדמנות לשבירו, רואית את זה על הגוף של סק, נתניה טוענים לגיעת יד, ליבוביץ' לא מתרשם. כדור לג'אבר. סימבה. מכבי חיפה תחת חזק את המחצית הזו. שוב ג'אבר. נתניה עדיין לא התרגלה לעובדה שהוא על המגרש. אלי מוחמד. איתן אזולאי. סימבה. פיינגול, כדור טוב לדיה סבא שעושה את הסיבוב ונותן את המסירה לפיירו. הכדור יוצא לקרן מהרגל של סטויאנוב. עד כדור טובה של מכבי חיפה, סבא מקבל את זה במקום שאוהב על הרחבה, יכול לבעוט, יכול להכניס לפיירו דוד. המחצית השנייה נפתחת באותו קצב טוב שקיבלנו במחצית הראשונה. גדול של משפחת ג'אבר, אחיו של מחמוד אבדאללה שמשחק בריינה, היא הבקיעה היום את אחד משלושת השערים. הנה ההגבהה. נשאר של חיפה כדור חוץ. אולי שמאבד. כדור ארוך עכשיו נהדר של בר כהן לשבירו. אחד על אחד מוסק. מה יעשה שבירו? מאור לוי בא לעזור לו. זהו חילף כמובן. ביקל. סטויאנוב. משאיר את זה לבלם. ג'טי. בליגה הספרדית נהגו לקרוא לו מומו ג'טי. כדור נהדר, קלר מגיע אליו ושבירו ברגיל מחמיץ. קודם כל היה נבדק של קלר שבר כהן נתן לו טיפה מאוחר את המסירה, אבל גם כדור הרוחב היה קשה. כן, יש פה נבדק של 2 מטר, כדור הרוחב הוא רצה לתת על הרצפה אבל בגלל הזווית זה קצת קפץ לו והוא הגיע בניטור. עכשיו בצד אחד ג'אבר עושה את התנועות כקשר שמצטרף ביחד עם המגן שלו, בצד השני סבא עושה את זה. אחד נכנס
מאמצע שמאל, אחד אמצע ימין, וזה משנה לגמרי את המערך של מכבי חיפה. פיינגולד משחק לגמרי כמו מגן. והנה פיינגולד מקבל את זה באגף, באגף ימין. מטביע כדור נהדר לעבר פיירו. ומגיע למאור לוי. יופי של מסירה לעבר שבירו. צריך להמשיך בנגיעה שבירו, זה מה שהוא עושה. קצת חזק מדי עבור בר כהן. סימבה חוזר בזמן, ושוב, נתניה עושה את הדברים, 75% הצלחה, וככה קשה להפקיע. תמיד הפעולה האחרונה לוקה בחסר. זה מה שעושה שחקנים טובים ושחקנים גדולים. סימבה עם הכדור באגף שמאל. כדור טוב. שדה מרחיק. ג'אבר הכניס מימד התקפי נוסף למכבי חיפה. המון תרועה מסודרת, המון תקתוקים. תראה מי מתחמם, ליאור רפאלוב, קני סייף, עולב חזיזה. אשרי הקבוצה שיש לה ספסל כזה. ברק בחר לא יכול להיות לגמרי מרוצה, למרות שהוא מוביל פה חוק משחק לא קל. יותר מדי פעמים ההגנה שלו נשארת בחיסרון מספרי, שרק בגלל אוזלת הרגל של נתניה זה לא גולים. אין ספק שזו לא הגרסה הסופית שאותה הוא רוצה לראות, אבל אם הוא יסיים משחק שני עם רשת נקייה, טענות לא יהיו לו. בלבול לא רוצה להתחיל את העונה הזאת עם 0-6. יש עוד הרבה דקות לסיום ההתמודדות כאן. נתניה עוד יכולה לחזור. סטויאנוב, הרבה ביטחון. יופי של הנעת כדור ימינה לג'אבר. מאור לוי. מחזיר את זה לסטויאנוב. שוב סטויאנוב. פיקה. מוחמד ג'טה. כדור טוב שסטויאנוב מכניס ללוי. לוי לחילף. ג'אבר עושה את הכניסה בצד ימין, השאלה אם קלר רואה אותו. שוב חילף. כדור טוב לקלר. נתניה מניעה כדור די בחופשיות. איזה כדור חכם של חילף. יפה מאוד ההגבה. סגירה גדולה של אנסימבה. קצת את צ'יפ לפינה הרחוקה לג'אבר. והכל, הדברים הטובים בנתניה צריך להגיד, התחילו מענת הכדור של סטויאנוב, הילד הזה בן 19, לא נבעל מפיירו, לא מדין דוד, לא מסבא, מניע את הכדור, דוחף את הכדורים בזמן, ופתאום הקשרים מגיעים מול ההגנה ומייצרים פה התקפה יפה של נתניה, איכותית. סבא לאלי מוחמד, בצד שמאל נמצא עם סימבה. אזולאי. עוזרים למגן השמאלי החדש שהגיע מבורדו. קבוצה שלו ממש התפרקה וירדה לליגה הרביעית כדי להיבנות מחדש. כל השחקנים שלה הפכו להיות שחקנים חופשיים. גם מכבי חיפה נהנית מהדבר הזה שמקבלת מגן שמאלי עם הרבה ניסיון לסגל שלה. <מוחמד,
שדה מחזיר את זה אחורה לנירון. שולח כדור ארוך לעבר מי שהיחיד שנמצא בהתקפה, איתמר שביר. בלבול מבקש מהשחקנים שלו לצאת יותר קדימה. אולי נראה היום הופעת בחורה מהרכש מסכנין, סייר טאג'י שהגיע למכבי נתניה, לעונה מצוינת. ליאור רפאלוב, בן ה-38, מחכה לדקות שלו, כאן בנתניה. בינתיים, ויטל אנסימבה הולך עם הכדור. לא להרבה זמן, מאור לוי שולח את זה קדימה לג'אבר. אז אולי נגיע בזמן כדי להחליט. אני חושב שבלבול יושב וחושב עכשיו איך הוא משנה קצת את המשחק ליותר התקפי, יותר תכלס עבור נתניה. קשה להגיד יותר התקפי, אבל משהו חסר שם. אולי כן קצת להמר ולשנות מערך, אולי להוסיף מישהו ליד שבירו. לסימבה יודע להגביה כדורים טובים לרחבה. שוב פיינגולד, דיה סבא, לא ראינו ממנו הרבה היום. הוא לא צריך הרבה כדי לבנות לעצמו מצב מאפס. סירוטה, ג'אבר שם נתפס, אבל עדיין הכדור אצלו, משחרר בעיטה. זה יוצא החוצה, אבל מחמוד ג'אבר נכנס טוב במחצית. בא להוכיח, בא היום להוכיח. הנה מרקו כבר עם הדף ביד של השינויים. אליו את מקסים פלקוצ'נקו. בואו נראה את שבירו. למאור לוי. קלר. ביקל. נגיעה יפה לקלר, ממשיך את זה לחילף. נתניה עכשיו עם ארבעה שחקנים בתוך הרחבה, אפילו חמישה. אבל דיה סבא מפריע להתקפה הזאת להתנהל. אלי מוחמד מחזיר את זה לסבא. סבא משנה כיוון טוב לאנסימבה. סבא עם העקב בין הרגליים, אבל לא יוצא מזה הרבה. זהו סטויאנוב. תשמע, יש לילד הזה הרבה ברגליים. סוחט את העבירה הזאת, ניקיטה סטויאנוב. מה, שהוא היה מאוד מאוד צעיר, הוא עוד גדל במכבי חיפה, אבל אני חושב שמכבי נתניה הרוויחה פה בלם מאוד מעניין מהנוער. חגג 19. שבוע. מקסי פלקוצ'נקו מקבל את ההוראות ממרקו בלבול שכבר אימן אותו במכבי חיפה. עכשיו גם מאמן אותו במכבי נתניה. לא תמיד רואים עין בעין, אבל די מאוד למכבי נתניה להשתמש בכישוריו של פלקוצ'נקו, לדעתי אחד השחקנים היותר טובים בסגל שלה, תכף נראה אותו. בינתיים, מאור לוי עם הכדור. שולח ימין הטוב לג'אבר. ג'אבר עובר את אנסימבה, אבל המסירה לא מגיעה לכתובת.
אחרי שעה של כדורגל. בלבול עושה את החילוף שלו, מקסים פלקוצ'נקו במקום האור לפי. טוב, זה חילוף של שחקן יצירתי במרכז הקישור בשחקן באותה עמדה. נראה אם פלקוצ'נקו יכול להביא משהו לנתניה, דיוק קצת בחלק הקדמי שהיה חסר לה. מערך נשאר אותו מערך. על שנתניה מעודדת מאור לוי, שהייתה לו הופעה פושרת, אבל הוא בהחלט יכול להוסיף למכבי נתניה. רק לזרים לוקח זמן להתאקלם, גם לישראלים. מכבי חיפה הוריד הקצב. מחמוד ג'אבר נכנס אמנם בקצב גבוה, אבל נראה שמכבי חיפה עצמה הוריד הקצב. לכן ברק בחר תכף הכניס את קני סייף וליאור רפאלוב. בינתיים לואי חילף עם הכדור, משאיר אותו למקסים, יש לו בעיטה אדירה, אבל גם שריף גיוף בשער בטוח מאוד בעצמו. נתניה משחקת יותר טוב ממכבי חיפה עכשיו, אבל גם עכשיו, למרות שהביצה של פלקוצ'נקו הייתה בסדר, אם הוא היה רואה את התנועה של בר כהן לעומק, הוא היה נותן לו פס מול שוער. הוא החליט על בעיטה ברגע שהוא קיבל, ואנחנו רואים פה בצד התמונה את בר כהן, עושה לו תנועת עומק נהדרת, היה יכול לקבל. שזה אף אחד מהדברים לדעתי. בואו נראה. מה, יש פה עבירה? יש פה עבירה. ליבוביץ' חשבה במצב של פלקוצ'נקו זה כמו פנדל. נכון. סבא עכשיו מוציא את ההתקפה של מכבי חיפה, כדור טוב לדין דוד, פיירו מחכה, אבל דין דוד אומר אני רוצה לבד, ובועט החוצה ממצב קורץ. כדור שסבא נתן, או קודם כל הסיבוב והכדור עומק היו טובים, אבל קצת חזקים מדי. בכל מקרה דין דוד קצת היה סוליסט מדי. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? WF900 GS החדש, עכשיו באולמות התצוגה. ביטוח רכב, צחי בקטנה. פשוט תשבו בוובי, בשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי, קולומביה, Omni-Max Fusion Performance, Maximum Energy, Maximum Comfort, קולומביה. יש פנדור, אפשר לעבור. תשמע, קני סייף וליאור רפאלוב על הדשא, זו הצהרת כוונות. תשמע, קודם כל אני חושב שגם המגן הגיע רק השבוע, הזר החדש, זה מקבל קצת מנוחה, וקני סייף שפתח בשבוע שעבר באותה עמדה יקבל את המושכות. והמכניסה של רפאלו פשוט מורידה את ג'אבר, משבצת אחת אחורה לאיפה שאזולאי שיחק, ורפאלו מקבל את לשחק את הקשר היותר התקפי ביחד עם סבא, מתחת לשני חלוצים, מתחת לפיירו ודין דוד, יש עכשיו את סבא ורפאלו. טוב, תוצאת סיום דרמטית ואפילו אולי היסטורית. הפועל טבריה בדקה ה-90 מנצחת 1-0 את ביתר ירושלים.
סטניסלב בילנקי, ששיחק במכבי נתניה בשנה שעברה, הוא הכובש. טבריה עם 3 נקודות היסטוריות בליגת ווינר. מברוק. פיינגולד עם הכדור. סק. סייף. ג'אבר. דיה סבא. כדור טוב. ליאו רפאלוב. קני סייף. תראה כמה כישרון ואיכות יש שם למכבי חיפה עכשיו. כמה שחקני התקפה. שוב ג'אבר. קני סייף מוריד לדיה סבא. זה מרגיש כמו בכל רגע יכול להגיע כאן שער שני, אבל מכבי חיפה לא כל כך תכליתית. בנקול עשה חילופים ששיפרו את מכבי נתניה, וברק בכר ראה את זה. מכבי חיפה התחילה להאט קצב, והוא הכניס עכשיו שחקנים שיכולים להוסיף גם קצבים כמו סייף וג'אבר, גם איכות עם הכדור כמו ליאור רפאלוב, ועכשיו זה מכריח את בנקול בעצמו להגיב שוב. גם הקהל של מכבי חיפה מתעורר. פועל ירושלים והפועל חדרה נפרדות בתיקו אחת. אחד עשר שערים עד עכשיו בחמישה משחקים, המחזור השני של ליגת ווינר. והנה דיה סבא עכשיו מנסה לייצר לעצמו עוד מצב. חילף נדחף שם, ליבוביץ' שורק לעבירה. נכנס לא רע, לו היחיף. כן, מאוד רגוע עם הכדור, גם הכין כמה מצבים. ממש 4 שערים בעונה שעברה במדי ריינה. קצת יותר מ-20 דקות לסיום ההתמודדות. עדיין 1-0 למכבי חיפה, מאותו שער של פרנזי פיירו במחצית הראשונה, דקה 34. כהן, וקארם ג'אבר, מחזיר לכהן. יובל שדה. איזו טעות של ביקל, טעות קשה. בואו נראה מה מכבי חיפה עושה עם זה. דיה סבא לרפאלוב. רפאלוב לדין דוד. ונירון מונע כאן את ה-2-0 עם עדיפה כפולה. כן, העדיפה הראשונה שלו לא הייתה כל כך טובה, אז הוא זינק מהר. פעם שנייה לוודא שכדור חוץ המסגרת. אבל כל טעות של נתניה היא כבר עייפה, יעלה לה ביוקר. רפאלוב עם כדור עומק מצוין לדין דוד. חשבנו שהוא היום אחרי השלושה, כל חצי הזדמנות תהיה גול, אבל הוא כבר עם 4 איומים שנירון גובר עליו. קרן למכבי חיפה, ליאור רפאלוב, שנכנס וגם קיבל את סרט הקפטן, יטביע את הכדור. קרן קצרה לקני סייף, והוא מקביע. יהיה עוד קרן לזכות חיפה. תכף גם בלבול יעשה חילוף כפול. דקות ראשונות לסייר טאג'י, הרכש מסכנין, ולאוז בילו. תכף ייכנסו. בינתיים קרן של רפאלו. מצד ימין, והנגיחה של פיירו מחטיאה את המסגרת בסנטימטרים בודדים.
זה היה קרוב מאוד. שתי נגיעות קסומות של רפאלו ואחד לדין דוד קודם, וקרן מושלמת שפיירו לא יצטרך לתרום מעל הכדור ולנגוח למטה. אבל אם נתניה בסגל מלא, יש לה את זלטנוביץ', את ורגס, את טאברה, שהיה לה עומק הרבה יותר גדול להכניס. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? הצלחה ישראלית זה אף פעם לא יחנה. והמנצחת בסחיטת פירות וירקות? לא את. פרוט אנד וג, פירות, וירקות ולסתות. נאוטיקה סייל, 1+1 מתנה. עכשיו בחנויות ובאתר. נאוטיקה, inspired by the sea. הצבע של ישראל. אז טאג'י עורך את הופעת הבכורה שלו במכבי נתניה. אחרי שנה מצוינת בבני סכנין, כולל 4 שערים. גם ביקל התעייף, ראינו את זה בפעולות האחרונות. פינה את מקומו. גם יובל שדה יצא. ועכשיו... זה לא שבלבול כל כך משנה מערך, אבל הוא מאוד משנה את התפקודים. ג'אבר הופך להיות בלם שלישי, עוז בילו יקבל את כל קו ימין, וטאג'י ישחק באמצע עם פלקוצ'נקו. עבירה של דין דוד. דולב חזיזה החמיץ כל העונה שעברה, ממש חזר במחזורים האחרונים. יחליף את מלך שערי הליגה, איש שהבקיע 3 שערים בשבוע שעבר, היום לא מצא את הרשת. כן, אתה ראית את הפרצוף הזה שהוא ירד, הייתי צריך לתת גול היום. אין לי בעיה שישמור את הגולים לבלגיה ואיטליה בשבוע הבא. אמת. חזיזה ייכנס לכנף ימין, סבא יעבור יותר לאמצע לשחק ליד פיירו. המאמנים נותר חילוף אחד כל אחד. 17 ניסיונות הבקעה של מכבי חיפה לעומת 11 של נתניה. מושקים ל-30 מצבי הבקעה במשחק כדורגל אחד ב-75 דקות, פחות אפילו. אין טענות. ההפך, יבול יפה מאוד. זהו ניקיטה סטויאנוב. מקסים פרקוצ'נקו לקלר, קלר ממשיך בנגיעה יפה לכהן. כהן יש את המשימה הכי קשה, לעבור את אלי מוחמד, וזה כמעט בלתי אפשרי. רואה ששחקני נתניה שנמצאים הרבה דקות על במגרש כבר עייפים. פתאום עושים אחורה כי הם לא מצפיקים להגיב ולמסור קדימה, פתאום מאבדים את הכדור, כל פעולה לוקחת להם עוד כמה שניות, המסירות פחות חזקות וחדות. תשמע, הם הציעו פה אנרגיות אדירות, הם באו כאנדרדוג, התגוננו גם לא מעט דקות, יצאו למעברים מהירים, ושאתה לא מנצל את זה והופך לגול, אתה יודע, זה בסוף, אתה בסוף מוטש. עוז בילו שנכנס לפני כמה דקות מנסה לעשות שם משהו מול רפאלוב. טאג'י מחזיר לבילו, בילו הולך על בעיטה מרחוק, ככה קשה להכניע כל שוער, לא רק את שריף קיוף הנהדר. בעיטה מקילומטר בלי עוצמה. בסוף לקיוף כמעט, כמעט לא הייתה עבודה היום. לירון עצר 3-4 כדורים, יאשים את עצמו על חוסר האגרסיביות והסרטיביות שלו בכדור קרן, שהוא קיבל גול, אבל עצר גם לא מעט כדורים, קיוף היה די מחוסר עבודה. זאת טעות שדיה סבא יכול להעניש עליה, זה דיה סבא בגדולתו! של דיה סבא, שעד לרגע הזה
שמע היום שריקות בוז, לא ראינו ממנו הרבה, אבל כשהרוח שורה עליו הוא עושה דברים שאין הרבה שחקנים בכדורגל הישראלי שיכולים לעשות. שער פשוט נדיר באופיו, איזו בעיטה ברגל שמאל החיבורי. גם ההשתלטות 2-0 מכבי חיפה, גם ההשתלטות שהוא מטעה וזורק את לקוצ'נקו שבא לעברו, גם היכולת שנייה וחצי לסובב את הגוף ולבעוט מסובב גבוה רחוק מהידיים של מירון לחיבורים הרחוקים. אין הרבה שחקנים ישראלים שיודעים לעשות ביצוע כזה, ואצל סבא זה בסטנדרט. זה אפילו לא ביצוע יוצא מגדר הרגיל, הוא יודע לעשות את זה פעם אחרי פעם. אבל שוב, ממה נבע הגול? מאותם טעויות ששחקני נתניה עייפים. קארן ג'אבר פשוט מסר לו את הכדור. ואחד מאותם שחקני נתניה שכבר טועים בפעולות, הם עייפים, בקשה להם. כדורגל משחקים 90 דקות, לא 60 ולא 60. אבל כשמשחקים בקצב כזה, בסדר. צריך להתרגל אליו, ואם לא, אז דקה 65, 70, 75 מתחילים לעשות טעויות. מכבי חיפה יודעת לנצל. אכן, כן. דיה סבא, עם שער שני, כבר במחזור השני, פתיחת עונה חלומית מבחינתו, 2-0 לירוקים. עכשיו נתניה, ממש עם הגב לקיר, צריכה פה סוג של נס כדי להוציא משהו מהמשחק הזה שהולך ומתרחק ממנו. בסוף נתניה כבר עם 6 שערי חובה, יותר מדי. היום היו לה גם בעיות בחלק הקדמי, היו חסרים לה הרבה שחקנים, לא יודע לנצל את זה, אבל קבוצה צריכה להתחיל קודם כל מהגנה חזקה, מהגנה שמחזיקה, וכרגע אין את זה לנתניה. מכבי חיפה בשקט בשקט, בדיוק ההפך. היו לה דקות לא גדולות נגד טבריה, והיא ידעה לנצח ולהרוג את המשחק, והיום היא עושה גם. כן, כרגע הפרש השערים של ה-6-0. כרגע היא גם במקום הראשון בטבלה של ליגת ווינר. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? בעל רכב בתהליך דיגיטלי ומהיר, ללא צורך בנציב. תאמר, קיליאן או קריסטיאן? טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. טורנדו אינברטר. שוב עצירה לבד, stay cooler with the lemon twist. חדש, ספרייט זירו וטעם לימון נאנה. קרן בתוספת הזמן, זאת הזדמנות. מיטב קרנות נאמנות, עולם של הזדמנויות. תשמע, אין הרבה שחקנים שיותר נוח להם אולי לכבוש מחוץ לרחבה מאשר בתוך הרחבה. סבא, שים אותו על ה-18-20 מטר, כמעט מכל זווית. ראינו את זה גם בגביע הטוטו נגד נתניה בסמי עופר, צמד גם בשבוע שעבר. לא, אבל השערים האלה שהוא מגיע מול השחקן עושה הטעיה ומסוגל מ-18-20 מטר להדביק כדור לפינות, לזוויות, זה באמת תכונה אדירה. מכבי חיפה לא עוצר, 10 דקות לסיום, היא ממשיכה לרוץ קדימה עם ליאו רפאלו וג'אבר, המחליפים של ברק בחר פה עושים את ההבדל, עוזרים לקבוצה להיות רעננה בדקות הנכונות שכבר העייפות מכריעה את שחקני מכבי נתניה. ופיינגולד יוצא קדימה, ודיה סבא כבר מסמן לו שהוא רוצה את הכדור לרגל. פיינגולד מעדיף ללכת לחסיזה שמקפיא מצוין לפינה הרחוקה, ואילו היה שם סייף לקבל את הכדור, אבל מכבי חיפה לא מסתפקת בשני שערים. היא לא תתנגד גם לשער שלישי. פיינגו. רז מאיר
עוד אקס של מכבי חיפה ייכנס בנתניה. היבשת, כולל הליגה הישראלית, יוצאים לפגרה בסוף השבוע הבא לטובת ליגת האומות. והנה עכשיו שבירו יכול היה לקבל את הכדור הזה ולרוץ לאחד על אחד. פעם ראשונה שסירות הגיב יותר מהר מסק במשחק הזה, ומציל פה כדור עומק מאוד מאוד מסוכן. כבר במחזור השלישי אנחנו עם סוג של משחק עונה, ריינה מול מכבי חיפה. והיריבה של מכבי נתניה, אחרי הפגרה, היא צריכה לצאת לטדי כדי לפגוש את ביתר ירושלים, שהפסידה היום בדקה ה-90 לטבריה. הולך להיות מעניין מאוד, גם בטדי. זה משחק לחוץ גם. שני הקהלים רצו להיות במצב קצת יותר טוב בשלב הזה של ה... כן, לביתר יש עוד 3 נקודות, לנתניה כרגע 0-6. עוד חילוף, 50 ואחרון. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. טורנדו אינברטר. יורק לישראל, הקולקציה החדשה של קנט קול, להשיג עכשיו בחנויות המתעד וחנויות המשביר. שתזכו למצבים רבים, בישולים קשרים, נגיחות רטות. פאול שופט, פתיים נשרקו. היום דיה סבא שומע בוז של היריבה, הקהל של מכבי חיפה מריע לו. אי אפשר שלא להריח אחרי שער שכזה. איזה ביצוע ענק של דיה סבא. 2-0 הוא קובע כאן ועושה וי גדול על ההופעה שלו מול אחת האקסיות. הוא היה שחקן אחד האהובים כאן במכבי נתניה, והקהל... היום הוא הזכיר להם למה. בדיוק. שני המאמנים משלימים את מכסת 5 החילופים שלהם. גם גדי קינדה נכנס במכבי חיפה לדקות האחרונות כדי להיות שותף למה שמסתמן כאן כניצחון שני העונה של הירוקים. חזיזה. כל העונה שעברה עולב חזיזה שיחק 79 דקות. עכשיו, גם במחזור הראשון הוא קיבל 25 דקות, גם הערב הוא קיבל. במחזור הבא כבר יהיו לו יותר דקות מכל העונה שעברה. אם חזיזה בריא, תוספת כוח משמעותית ובלתי רגילה. שאלה, גם הוא יכול לחזור לעצמו אחרי פציעה לא פשוטה, וקווה בשבילו ובשביל מכבי חיפה שכן. בטח לחלק מהרוטציה, אתה יודע. בטח, גם דמות מאוד חשובה בחדר הלבשה. מה, אבל אני חייב להגיד לך משהו על מכבי נתניה. תוסיף לה 3 זרים בחלק הקדמי. יש עם מה לעבוד. אם היא תשחק בקצב שהיא שיחקה היום, בקצב, ותביא את האיכויות שיש להם בחלק הקדמי, סירות המקבל צהוב על העבירה הזאת על אוס בילו. יהיה לה הרבה יותר עומק, היא יכולה לעשות משחקים טובים ועונה טובה. היית פה דברים טובים ממכבי נתניה, כל עוד היה לקוח, אבל אתה יודע, היא לקחה את מכבי חיפה לקצב שהוא לא סטנדרטי בליגה שלנו. אכן כן, השאלה כמה סבלנות תהיה בנתניה כשהתוצאות לא מגיעות. אחרי הפגרה ביתר ירושלים, אתה יודע. לא רוצים להתחיל שם עונה עם מיגור גדול מדי של נקודות. זה מכניס את כל המערכת ללחץ, ואז קשה לעצור את זה. בר כהן
ליד הכדור הנייח. נתניה צריכה גול כדי לקבל איזשהו שביב תקווה להציל את המשחק הזה, אבל זה רק בתנאי שיהיה פה גול. בואו נראה אם בר כהן מסוגל לייצר את זה, לא עם בעיטה כזאת. אגב, המאזן בין מרקו בלבול לברק בחר במפגשים ביניהם עד היום היה 5-4 לטובת בלבול. אז הנה ברק בחר כנראה ישווה את המאזן ביניהם הערב. אצל סטויאנוב. ג'אבר. אז מאיר כמובן עכשיו שם בעמדת המגן הימני, ג'אבר כבר הוחלף. שוב רז מאיר. שעברה בהפועל תל אביב שירדה לליגה השנייה. בלבול סופר לו חסד נעורים ממכבי חיפה ומביא אותו לנתניה. זהו קלר, יופי של מסירה, הנה ההזדמנות. בילו רואית את זה על ההגנה של חיפה. שוב עוז בילו, זה הולך החוצה. הכל ליד היום במכבי נתניה, לא ביתה, לא מסירה, לא מדויק, לא החלטי. צריך את מכבי חיפה, אתה חייב להיות ביום החלטי, מדויק, חג. נתניה עכשיו חוטפת כדור ומוסרת אותו ברשלנות לשחקני חיפה. כמעט 20 שנה חלפו מאז שנתניה פתחה עונה עם שני הפסדים רצופים. עוד כדור ללא כתובת. רפאלוב. חזיזה מחזיר לו. שוב רפאלוב. הנה קינדה. מחפש את הפרצה, עושה את התנועה, איזה כדור גדול לקני סייף. כאילו גולש אליו שם וזה מסתיים בקרן. הרבה איכות על המגרש. מכבי חיפה, יש סגל שבאמת לליגה שלנו, אתה יכול למצוא כל כך הרבה אפשרויות, בדיוק. בדיוק יש כל כך הרבה אפשרויות, ברק בכר צריך לדעת לנהל אותו ללא אירופה. מצד שני, למכבי תל אביב יהיו 8 טיסות ללא משחקי נבחרת, כי גם משחקי הבית שלהם באירופה יהיו 8 טיסות, אם היא מסיימת, אתה יודע, אחרי שלב הבית, מה שנקרא. אולי גם יותר מזה. זה משהו שלמכבי תל אביב יהיה לא קל במרוץ הדו-ראשי הזה. מרוץ קלט ראשי, אל תפסול את ריינה. הנה ועוד 13, לא? לא, גם מכבי חיפה, קודם ראשון עכשיו, סביטה. שש אפס שלה. הנה ליאו רפאלו, מנסה לחכות את דיה סבא, הכדור שלו קצת פחות מדויק, אבל רפאלו נכנס טוב במחצית השנייה,
יחד עם ג'אבר. גם לא ביום מבריק במיוחד, מכבי חיפה עדיין גדולה על מכבי נתניה. ארבע דקות מוסיף לייבוביץ', דקה אחת כבר מאחורי. היא עומדת על כמעט כל משחק עם ממוצע של 20 איומים ומעלה, זה יפה מאוד גם שאתה לא בשיא הכושר. מה יהיה כשהם יהיו בכושר? הנה הזדמנות לשער מצמק, אבל הכדורים בקושי מגיעים לשער, אין עוצמה בביתה של בר כהן. חילף סוחט העבירה, פיירו מוריד את הכדור יפה לקינדה, מנסה להחזיר לו. משחק לא רע למוחמד ג'טי וגם לזר השני, ז'אניו ביקל שכבר הוחלף מקודם, קצת התאהב בחצי השני, אבל בסך הכל זה רושם שנתניה הביאה זרים שיכולים לעזור לה. שמח. ההגנה היום ספגה בכדור נייח וביתה מ-20 מטר אחרי טעות, זה לא שסובבו לה ברחבה כל היום, בלמים היו מבועלים. אז אני חושב שדווקא מהבחינה הזאת זה היה נראה קצת יותר טוב היום. נתניה שפופים ביציע, לא נעים להתחיל עונה עם שני הפסדים. איגור זלטנוביץ', זה לא עדי נתניה, זה שחקני נתניה. זלטנוביץ' והזרים שדיברנו עליהם שהם לא יכולים להשתתף, כל אחד והפציעות שלו. זלטנוביץ' היה החיסרון הכי משמעותי היום. גם ורגס שהיה צריך להתחיל את העונה. ורגס הוא לא שחק. כן, כן. אבל זה ששניים שאתה מוזיב אותם כאופציה בחלק הקדמי. משהו אחר, מה לומר? אירון לא יוצא אל הכדור, אין סיבה לצאת כי המשחק מסתיים. שריקה האחרונה של גל לייבוביץ', מכבי חיפה שומרת על מאזן מושלם, ברק בחר עם עוד 3 נקודות אחרי 2-0 מול מכבי נתניה שעדיין מחפשת נקודות ראשונות בעונת 24-25. כן, היתרון האיכותי של מכבי חיפה בא בסוף לידי ביטוי. מכבי נתניה נתנה רגעים פה של כדורגל קצבי טוב, הייתה יכולה להביך את הירוקים, אבל לא היה לה את התכלס בשליש האחרון. ולמכבי חיפה של פיירו וצבא, וביום שדין דוד לא כובש, אז הם, השלישייה הזאת מייצרת גולים בכל משחק נתון בליגה שלנו, וזה עושה את ההבדל. היא רושמת וי, 6-6, נראה טוב בתחילת העונה. אכן כן, דיה סבא עם שער מבריק בדקה ה-76, בעצם מבטיח כאן את הניצחון, אחרי שפיירו כבש בשלהי המחצית הראשונה. בסופו של דבר, הקבוצה האיכותית יותר חוזרת הביתה עם 3 נקודות. אז היום נתניה לא נראתה חדירה ורכה כמו בשבוע שעבר מול בני ריינה, אבל גם לה יש עוד דרך לעשות כדי להתחיל להשיג נקודות ראשונות בליגה הזאת. ויה טוטו זה לא ליגה. פעם אחרונה שלנתניה היה קמפיין מוצלח כל כך בגביעת טוטו, ירדה לליגה השנייה. וברמת המקרו, לכדורגל שלנו, ככל שיהיה לנו יותר משחקים עם קצב גבוה כמו שראינו ב-60 דקות הראשונות, הכדורגל ילך וישתפר, ילמדו לשחק יותר נכון, יותר מהר, לחשוב יותר מהר. זה הרבה יותר קרוב לדבר האמיתי שאנחנו רוצים, ואז ידעו גם לשחק על העייפות. אנחנו מרוצים מפתיחת העונה.